קבלו סוכריה לשבת, פרשת עקב בנושא סיפור אהבה. אז אני מודה, אני מהיפי נפש אלה שמתחלחלים מניסויים בבעלי חיים. אחד הניסויים היותר מזעזעים שנעשו אי פעם בבעלי חיים הם הניסויים שעשה הפסיכולוג האמריקני הרי הרלו בקופי רזוס. הרלו סבל מדיכאון מאוד קשה כל החיים שלו והוא חיפש את המקור של הדיכאון. והוא הלך כמובן לילדות, ומהילדות הולכים ליחסים של תינוק עם אמא. והוא בנה במעבדה שלו שתי אמהות מלאכותיות שעשויות מברזל ומעץ. אמא אחת הוא ציפה, אמא במרכאות, כן, הוא ציפה בבד מגבת רך, והאמא השנייה הייתה כך רק ברזל ועץ. והוא מצא שהקופיפים הקטנים, התינוקות, העדיפו לשבת רוב הזמן להיות עם האמא שמצופה בבד הרך, ולא עם האמא השנייה, למרות שרק אצל האמא השנייה שעשו מברזל ועץ, שם היה נמצא בקבוק חלב. באמא עם המגבת לא היה חלב, היה רק בד נעים. ובאמא עם הברזל והעץ שלא מצופה בבד, היה בקבוק חלב. והוא העדיפו לשבת עם האמא בלי האוכל, אבל איפה שהמגע היה נעים, ורק מדי פעם היו קופצים לאמא השנייה, במרכאות, שותים את החלב וחוזרים לאמא מהמגבת. אז אני לא רוצה לצייר אתכם יותר מדי ולספר לכם מה קרה לקופיפים האלה כשגדלו. אבל רק נאמר שהם לא יכלו ליצור קשר חברתי עם קופים אחרים כשבגרו. וזה כולל מגע מיני. זאת אומרת, לא היה להם המשכיות. הם גם לא תפקדו ביום יום של עצמם. הם פשוט היו פגועים נפשית כל כך כל כך קשה. הם ישבו ובהו באוויר או שהזיקו לעצמם גופנית. מכאן הסיק הרלו שתינוק חייב לקבל אהבה. והוא הבין שמגע הוא רכיב הכרחי בהתפתחות פסיכולוגית רגשית תקינה של בני אדם. כי מגע הוא ביטוי בסיסי של אהבה. מגע זה כשמספיק קרובים כדי לגעת. וכשרחוקים אי אפשר לגעת, אז מתגעגעים נורא. ולהתגעגע, מלמדת הרבנית ימים המזרחי, זה לרצות לגעת ושזה ייגע בחזרה. גע, גע, מתגעגע. פעמיים גע, מתגעגע. היא אומרת, געגוע הוא תמיד רגש הדדי. אפשר למשל להביט במישהו, אבל הוא יכול לא להביט בחזרה. אפשר לדבר אל מישהו, והוא יכול לא לדבר אליו בחזרה. אבל אי אפשר לגעת במישהו ושהוא לא ייגע בחזרה. מעצם המגע יש כבר נגיעה בחזרה. אז היא אומרת, זה הגע, גע, פעמיים גע, וזה הגעגוע שהוא תמיד הדדי. והיא כותבת, זה הנס הכי הכי גדול, ההדדיות הזאת. כשאוהבים רוצים לגעת, וכשמקיפים אותנו במגע ומחבקים אותנו, אנחנו מרגישים אהובים. אהבה אנחנו רואים מהבסיס של הכל. בלי אהבה אין חיים. זה פשוט כך, תחשבו על זה. אם גברים ונשים לא יאהבו, לא יצמחו ילדים. וכשילדים גדלים, הם לא מפסיקים להתגעגע למגע שלנו. ואנחנו, אחרי שאנחנו מתחתנים ובאים הילדים, גם אנחנו מתגעגעים למגע אחד של השני. כולנו רוצים לחוש אהבה. ואנחנו כל כך כל כך רוצים את המגע ואת הלחוש האהבה, לפעמים אנחנו מעדיפים להרגיש כל דבר, העיקר להרגיש. כי לפעמים המגע, אנחנו מביאים את עצמנו למגעים מכאיבים. כי רבים ומתווכחים ונהיה קשה ולא נוח ולא נעים ביחד. אבל כל זה זה רק בגלל שכל כך כל כך אוהבים, וכל כך כל כך מתגעגעים וכל כך רוצים לגעת. למה אנשים צועקים אחד אל השני כשהם מתווכחים ורבים? הרי הם עומדים כל כך קרוב אחד לשני. לא צריך לצעוק. מתי מרימים את הקול? כשמישהו רחוק ורוצים שישמע, אז צועקים כדי שהקול יגיע עד אליו. כשעומדים קרוב, לא צריך לצעוק, הרי נמצאים כבר במרחק שמיעה. אז למה בכל זאת צועקים? כי הלבבות רחוקים אחד מהשני. מרימים את הקול כי מרגישים רחוק. מנסים ליצור מגע בקול, מגע קולי. מנסים לגעת שוב, במה? באהבה. בפרשת השבוע שלנו, פרשת עקב, מופיעה המילה אהבה על הטיותיה יותר מבכל פרשה אחרת בתורה. 10 פעמים רק בפרשה שלנו. רק לסבר את אוזניכם, 21 פעמים בכל חומש דברים ספרתי. אז הנה, אז בפרשה שלנו כתוב, כי מאהבת השם אתכם, שומר הברית והחסד לאוהביו. ואהבך וברכה והרבך, ולאהבה אותו, לאהבה אותם,
ואוהב גר, ואהבתם את הגר, ואהבת את השם אלוקיך. היום לאהבה את השם אלוקיכם, לאהבה את השם אלוקיכם, 10 פעמים בפרשה, כי זה כל מה שהשם מבקש מאיתנו, תאהבו אותי. אני אוהב אתכם כל כך הרבה, וכל מה שאני רוצה זה שתאהבו אותי בחזרה. כל מה שעשיתי עבור האבות ועבורכם, זה בגלל שאני כל כך כל כך אוהב אתכם. וכל מה שאני מבקש בחזרה, זה שתאהבו אותי. כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה את השם אלוקיך ללכת בכל דרכיו, ולאהבה אותו, ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. אז ברור לנו איך הקדוש ברוך הוא מראה לנו אהבה. הוא כותב, בזה שהוא נתן לנו כל כך הרבה טוב וכל כך הרבה שפע. הוא נותן לנו חיים והוא נותן לנו דרך גם לחיות אותם. ככה הוא נוגע בנו. אבל איך אנחנו נוגעים בחזרה? איך אנחנו נוגעים בו? איך נוגעים בו כשאנחנו עושים את מה שהוא מבקש? אז אנחנו נוגעים בו בחזרה. כשהמגע הוא היוזמה שלנו. איזה תסכול מרגיש כל הורה שעושה כל כך הרבה למען הילדים שלו ומקריב עבורם כל כך הרבה כשהוא מבקש מהילד שלו שיעזור לו במשהו, הוא מקבל רטינות ואופים ומשיכות כתפיים או לחילופין התעלמות מוחלטת. איזה כאב לב זה. כל אמא מכירה את הרגע הזה שבו היא חושבת לעצמה, ויש כאלה שגם שומעים את המחשבות שלהם, מה אני בסך הכל מבקשת? שתורידו את הצלחת שלכם מהשולחן שהם שמים לאכול, שימו בכיור. לא ביקשתי לשטוף כלים, לא ביקשתי לעשות ספונג'ה במטבח. בסך הכל ביקשתי לפנות את הצלחת, שבה אכלתם את האוכל שאני קניתי וסחבתי והכנתי באהבה רבה עבורכם. איזה כפיות תודה זו. אחרי כל האהבה שאני משקיעה בכם, למה אתם לא אוהבים אותי בחזרה? תראו לי שגם אתם אוהבים אותי. אז בסוף מוצאים אהבה. בסוף מבינים שאי אפשר בלעדיה, חייבים אהבה. שלמה המלך כתב, על כל פשעים תכסה אהבה, כי אהבה זה הבסיס, אי אפשר בלי אהבה. וכשמביאים את האהבה לידי ביטוי, אז גם על הפשעים הכי גדולים, והקונפליקטים, והריבים, והוויכוחים, על הכל היא תכסה. אהבה היא שמחה גדולה שמחממת ומפשירה, ואז אפשר להתקרבל ולגעת בטוב. רבי צדוק הכהן אומר, אהבת השם יתברך הוא השורש, וכולם חד כידוע בזוהר. מה הוא אומר? שאהבת השם זה השורש של כל האהבות. יש 3 אהבות, הוא אומר. אהבת ישראל, שהמקור שלה היא באהבת עצמו, אהבת התורה, שבה כלולה המציאות כולה, ואהבת הקדוש ברוך שהוא העיקר של הכל, הוא השורש של כל האהבות. בלי לאהוב את הקדוש ברוך הוא אי אפשר לאהוב כלום, לא את עצמנו ולא את אחרים. אז אם נתחיל ללמוד לאהוב את הקדוש ברוך הוא, נגיע לאהבה עצמה. נלמד לאהוב את עצמנו, נלמד לאהוב את המציאות ואת האחרים. כי אהבה היא הבסיס, קודם כל אהבה. ואהבה זה מגע, צריך לגעת, צריך גם לעשות. אני מאחלת לכולם שבת שלום ומברכים חודש אלול, ואני רוצה להקדיש את דבר התורה הזה לרפואה שלמה בגוף ובנפש של חיים רפאל בן בתיה, שלומית בת רחל ואמיליה בת אסתר בתוך כל חולי עמו ישראל, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, שיזכו לזרע של קיימה בתוך כל המצפים לזרע של קיימה. שבת שלום ומבורך.